ברגע זה, הלכת בנושחים את הבולט של הפלאנו. מעניין מעזה. מעניין מעזה. אז חטא. רגע, נסתיר את הפנים. זה רשום בו מוסטפא איראני. בתור זה יש פצצה גדולה. וואלה. זה מלא. אני חושב ברח שטח היה פה ככה בגדול. לא, אבל לא יש מקום להביא סייט. מוסטפא זיזבק עשו... רגע, עכשיו. תשאל סונדלה. אתם רואים ברק שטח הפחית את גבול האש שלכן נפלה לו. וגם סחעור שמרוני. כעת אף שי רוצה ואימו הזורמת. מאמינה בנישואים פתחים וזורמת. זה לא זורמת לכם. האדום עובד? לא, זה כחול. תראה חבר. פונדקה טטוש. עמית, פונדקה טטוש. זה מחי, ואם זה אפללו, עוד יותר טוב. אני פותח לו את הדלת בפקק. אין מקום לכן. אני צוחק לך אותו. הכל קטע לי קשית על הפול.